דוקטור אלון שוורץ, מנהל יחידת הטראומה של המרכז הרפואי שערי צדק. בסביבות השעה 9:30 הגיעו ליחידת הטראומה של המרכז הרפואי שערי צדק שלושה נפגעים בשנות ה-20 לחייהם, כולם נפגעי ירי. פצוע אחד במצב אנוש, הונשם בשטח על ידי כוחות מגן דוד אדום, הוא עבר אלינו במצב אנוש כאמור, עבר הערכה מהירה והוא עבר בדחיפות לחדר ניתוח, וכעת הוא נמצא בחדר ניתוח, נמצא בסכנת חיים. עוד שני פצועים נוספים במצב בינוני, פציעות בחלקי הגוף השונים, גם כן פצועי ירי. מצבם יציב והם עוברים בדיקות הדמיה. תודה רבה.